אני ברקסי, הכלב היחיד בישראל ששומר על בטריות חשמליות. פשוט ראיתי את הדירה של השכן שלנו נשרפת, ולחתול שלהם אין בית לישון בו. לנו זה לא יקרה. מה, אני חתול רחוב? ואתם יודעים מה אומרים, טעינת בטריה ללא השגחה, ובמיוחד כשישנים, יכולה לשרוף לכם את החיים. וחבל, הם יפים. חשוב לי להישאר גזעי. לכן אני לא לוקח סיכונים. בלי תו תקן לאופניים וגלה ישן במלונה, אני לא משחרר אותה. ובכלל, אני לא טיפוש של שינויים. בעיקר כאלה שקשורים למבנה של האופניים או מקוריות וקיבולת הבטריה רחמנה לצלן. אומרים שאני קשוח מדי בכל הקשור לרכיבה עצמה. עידו, תזכיר לי בן כמה אתה? אבל בתכלס, זה בשביל לשמור על הפנים היפות של עידו. נכון, אבאלה? יאללה, איזה אלפא. צמד, צמד לימין.